ב-1933 כתב ביאליק את הקטע הבא: אומנותה של ההלכה היא הגדולה שבעולם, אומנות החיים ואורחות חיים, חומרה האדם החי לכל יצרי לבבו, אמצעיה החינוך האישי, החברתי והלאומי, ופריה שלשלת ימים רצופים של חיים ומעשים נעים, פלוס אורח חיים בין מעקשים והכלכלות של יחיד ורבים. יצירי כפיה של ההלכה אינם כיצירי שאר האומנויות, פיסול, ציור, בניין, נגינה, שירה, מן המרוכזים והמאוחדים בחומר, במקום ובזמן. אלא הם מצטרפים כמעה כמעה, תגין תגין, מתוך כל שטף חיי האדם ומעשיו, שנותנים בסופם סך הכל אחד, צורה אחת, עם שלמה, עם פגומה. בקטע הזה ביאליק מיטיב לתאר את התפתחותה של ההלכה ואת הצורה שהיא מתקדמת ונבנית ירח גבי לבנה, ובאמת גם בתוך דברי ההלכה עצמם אנחנו רואים באורך הדורות התייחסויות מאוד לא פשוטות לנוכרים ועל היחס לנוכרים בתלמוד ובמסורת. אני מזמין את הרב רפפורט, ראש בית המדרש במכון גבוה לתורה, בבקשה. כן, כהשלמה לדברים ששמענו, שבעצם הם משלימים אחד את השני מן ההיבט של אפולוגט, ספרות אפולוגטית ארוכת שנים, כאשר אמרו שהגויים שעליהם מדובר, הנוכרים שעליהם מדובר, אחר כך הצנזור הפך אותם לאקום, שעליהם מדובר בתלמוד, אמרו כן, זה העמים הרשעים של פעם. ועכשיו לאור מה ששמענו מרב צחי, אלה הם הרשעים שרשותם התגלתה, זאת אומרת הרשעים רשעים ומגיע להם כל מה שנכתב עליהם, אלא שהצליחו לכבוש את הדברים קצת כסיר רותח, סיר מבעבע, שמו עליו מכסה, וסופם הוכיח על תחילתם, ותוקפי התלמוד הגדולים הם בעצם חיות אדם. אני רוצה לדבר על השאלה, בלי באמת נתעלם לרגע אחד מן הגויים איך הם באמת, וננסה לדבר על היחס עליהם לא מתוך האפולוגטיקה, זאת אומרת לא מתוך הרצון להצדיק את עצמנו או להצדיק לעמוד מול הגויים ולדבר, כי באמת הרי יצאנו כבר ידי חובה. השאלה היא באמת שאלת הסובלנות האמיתית שיש לנו כלפי הגויים וכלפי אמונותיהם. אז ישנם שני מקורות בתנא דבי אליהו, מקורות ידועים מאוד, מובאים הרבה מאוד, שעוסקים בדבר אחד שהוא דתי ממש, ועניין שני הוא עניין משפטי. המקור הדתי הוא לפניכם, שעקדת יצחק היא המודל למסירות נפש של אדם לצו השם. ועכשיו אומר המדרש, בשעה שישראל מעלים תמיד על גבי המזבח וקוראים, הכוונה, או קוראים את המקרה הזה צפונה לפני השם, זוכר הקדוש ברוך הוא עקדת יצחק בן אברהם. זאת אומרת שמסירות הנפש היא בגנים שלנו. אנחנו, אברהם עקד את יצחק ואומר לו הקדוש ברוך הוא, כך תעשה, והוא עושה את זה ולא שואל שאלות. בעצם הדבר חוזר, הוא מצוי בתוכנו. בתוכנו כיהודים? לא. מעיד אני עליי את השמיים ואת הארץ, בין גוי בין ישראל, בין איש בין אישה, בין עבד בין שפחה, קוראים את המקרא הזה צפונה לפני השם, זוכר הקדוש ברוך הוא עקדת יצחק בן אברהם. פשטות הדברים שכתובים כאן, השאלה באמת, יש פה הרבה מקום לחקור את המדרש הזה, ממה הוא מורכב, מה הם אבני הבניין שלו, אבל המסר שיש בו הוא ברור, מסירות הנפש איננה דווקא בגנטיקה של עם ישראל, דווקא בחומר הגנטי של עם ישראל. מסירות נפש אפשרית על ידי כל אדם, כל אדם חביב אדם שנברא בצלם, כל אדם יכול לעקוד את בנו, לעקוד את עצמו, כאשר הקדוש ברוך הוא מבקש. קורבן התמיד הוא קורבן אוניברסלי, המסר הוא מסר אוניברסלי,
נקודה היא רק שאצל עם ישראל הדבר יצא אל הפועל, אצל הגויים לא, אבל העניין שייך גם אל הגויים. הדבר השני הוא חברתי, גם כן דבר מפורסם מאוד, הוא דבורה אישה נביאה, וכי מה תובה של דבורה שהיא שפטה את ישראל ומתנבט עליהם, הלא פנחס בן אלעזר עומד, שוב אותה לשון, מעיד אני עליי את השמיים ואת הארץ, זאת לשון שלא מופיעה הרבה בתנא דבאליהו, פעמיים שלוש, בין גוי בין ישראל, בין איש בין עבד אישה, בין עבד בין שפחה, הכל לפי מעשה שעושה, כלומר, הוא אדם הגון, הוא מתנהג כהוגן, פה לא מדובר על מסירות נפש, אלא על התנהגות, מן הסתם התנהגות חברתית הגונה, כך רוח הקודש שורה עליו. אז דבורה יכולה לשפוט את ישראל כי אדם הגון, וכל אדם הגון ללא הבדל אומרים מין, גזע ודת, רוח הקודש שורה עליו. אז שוב, רוח הקודש איננה תכונה יהודית, הנבואה, השיח עם הקדוש ברוך הוא, עשיית רצון השם איננה תכונה יהודית, היא תכונה אנושית, אלא ששוב פעם בפועל הדבר בא לידי ביטוי משום מה אצל עם ישראל. האם הדבר הזה הוא באמת עניין שהוא לטובת הגוי? אני רוצה להראות שלא כך וכן כך, ויש כאן שתי בחינות. לא כך בגלל מה שרב צחי אמר בשם הרב רבינוביץ', זאת אומרת, מה אתה אומר? אתם מכירים בוודאי את השיר של ביאליק, אוי לאסף גוי, לשתות חייו, כן, אז אין מה לעשות איתו, אין מה לצפות ממנו, מה אתה רוצה? הוא בדיוק משהו מסוגל להיות. אומר אליהו הנביא, כן, במדרש המיוחס אליהו הנביא, מה פתאום? הגוי מסוגל לרוח הגודש, הגוי מסוגל למסירות נפש, ולכן התביעה המוסרית מן הגוי איננה שונה מן התביעה המוסרית מן הישראל. ולכן כאשר הגוי עושה מעשים נתעבים, אי אפשר לתלות את זה בזה שהוא עשיו, אלא צריך לבוא אליו בטענות. בחירת ישראל באמת היא דבר מעניין. יש במגילת תענית דבר שחוזר גם במסכת תענית וגם במסכת ראש השנה, על נס שהיה ב-28 באדר. אז מסופר שבאה בשורה טובה ליהודים שלא יסורו מן התורה. מה היה הסיפור? גזרה מלכי אדום הרשעה שמד על ישראל. אז כתוב באמת שלא יתבדלו, בעצם שלושה דברים שמבדילים אותם מן הגויים. למול את בניהם זה ברית, ישמרו את השבת, דיברנו על גוי ששבת חייו מיתה, ושיעבדו עבודה זרה. והרי לא צריך להיות כך, ויש ברית לישראל שלא יהיה כך. מה עשה יהודה בן שמוע וחבריו? עמדו והלכו אצל מטרונית אחת, שכל גדולי רומי מצויים אצלה, ונתנה להם עיצה, בואו והפגינו. הפגנה אולי הראשונה, בואו והפגינו בלילה, ואימו, אי שמיים, לא אחיכם אנחנו, בני אב אחד אנחנו, בני אם אחת אנחנו, מה נשתננו מכל האומות שאתם גוזרים עלינו גזרות הללו? ולא זזו משם עד שאותרו שלוש מצוות לישראל. עכשיו הדבר הזה הוא מרתק, המימרה הזאת היא מסכת תענית, אתם יודעים זה אולי הדבר הכתוב הראשון לאחר המקרא, והדברים מעניינים. ישנה מימרה ידועה של רבי צדוק הכהן מלובלין, שבמקרא ובחז"ל אין שקרים. אפילו הדברים שהם לכאורה טענות רק מן השפה ולחוץ, הם משקפים אמת פנימית של האומר אותם. עכשיו, מה כתוב כאן? שבאמת, עובדה שהעסק הזה עבד, בני אב אחד אנחנו, בני אם אחת אנחנו. אבל מה הם מבקשים? הם מבקשים להיבדל את הזכות להתבדל מן הגוי. הם מבקשים את הזכות למול את בניהם, הם מבקשים את הזכות לשמור שבת ולא לעבוד עבודה זרה. כששמעו האנשים שכולנו בני אב והם אחת, התירו להם להתבדל. ועל זה עשו יום חג. אז מה זה, יום חג של האנושיות כולה או יום חג של ההתבדלות? התשובה הוא יום חג של הפלורליזם. זאת אומרת, הם טענו, מאחר שאנחנו בני אב ואם אחת, אז אתם יכולים לסבול אותנו גם כאשר אנחנו אחרים.
ולכן אנחנו אחרים ואתם אחרים, אבל כאשר אנחנו אומרים אנחנו בני אב ואם אחת, ובספרות האפולוגטית הדבר הזה מופיע הרבה, כאשר רצו להסביר את ההבדל בין הגויים של פעם לגויים של עכשיו, אמרו אנחנו כולנו בני אב ואם אחת, הם גויים, אנחנו יהודים, הדבר הזה נכון, אבל אנחנו סובלים אותם, אז אנחנו נבחרנו, יש לנו מצוות שלנו, להם יש את האמונות שלהם, אבל שוב, זה לא שהם נועדו לרשע, לא אוי לאיסב גוי, אלא הם ואנחנו בני אב ואם אחת, ואנחנו צריכים לעמוד בכל אחד ואחד באתגרים שלו, וכל אחד ואחד באמונתו. השאלה באמת אם יש כאן סובלנות כלפי אמונות אחרות. הגמרא הידועה ששימשה לקטרוג כנגד התלמוד, היא הגמרא המאוד מאוד מפורסמת בבבא קמא למד זין, ודבר דומה נראה בקוף י' ג', וכפי שדוקטור אסף ידידיה אמר, דבר מפורסם שעובר כחוט השני מראשיתה של הספרות האנטישמית, בעצם עוד לפני הספרות הזאת, מסופר על סרדיות, שרדיוטות רומאים שלמדו את התורה, באו ללמוד את התורה ועמדו על הדבר הזה, על ההבדל בדין נזיקים בין יהודי לגוי, שאנחנו שור של ישראל שנגח שור של גוי פטור. כותב המאירי, הדבר הזה היה פעם, זה נכון לגבי אנשים שמבחינה חברתית אינם מקפידים על נזיקין, אז אין הסכם חברתי שאנחנו לא נזיק להם והם לא יזיקו לנו. אבל הוא אומר, זה דווקא בעממים שאינם מגדורים בדרכי דתות ונימוסים, כמו שאמר עליהם בגמרא, שהם לא קיבו שבע מצוות בני נוח. אבל כל ששבע מצוות בני אדם, דינם אצלנו כדינינו אצלם. וכך הוא אומר, מעתה אין צריך לומר שכן באומות הגדורות בדרכי דתות ונימוסים. כלומר, שני דברים, אנחנו מדברים על גויים חסרי דת, או גויים עובדי עבודה זרה. גוי שמחויב לקדוש ברוך הוא ומחויב לחוק, זה סיפור אחר. ואני אשאל, מה עם גויים אתאיסטים? גוי שכופר בכלל? אז האם חזר העניין לקדמותו? זאת אומרת, האם באמת יש פה אמירה רצינית, שמאחר שהגוי הוא שומר דת, לכן אני נוהג איתו ביושר ונוהג איתו על פי דתנו. גם אז יש ספרות עצומה, אבל אני רוצה להתמקד בדבר מסוים. הדבר השני שישנו במאירי לגבי מוחס, אז כתוב היה מוחס מעובדי האלים הקדומים שאינם גדורים בדרכי הדתות, והבריח ממנו את המחס, אין מקפידים על כך. וכך גם בדיין, וזה אחד הדברים שאנטישמים ניצלו היטב, הוא כותב, ומכל מקום באותם הגדורים בדרכי הדתות, לא נאמר, כן, אלא אם באו לפנינו לדין, אין מעבירים לדרך במלום אחת. אלא עיקוב הדין את ההר, אם לא אם לחשק כנגדו, ובעקבות זה, המאירי כפי שאמר דוקטור ידידיה, הוא מחכמי פרובינציה, יש מחכמי פרובינציה עוד על זה, הרעבד כותב שהגויים שמאמינים בקדוש ברוך הוא ושם יצאות נוח, דינם כגירים תושבים. שואל הרב קוק, איך זה יכול להיות? הרי גר תושב צריך בית דין, גר תושב כתוב בטוב לא יושב לא תוננו, וכן על היחס אליו הוא מאוד אוהד, אומר הרב קוק, אומה שלמה לא צריכה בית דין. מי צריך בית דין? אדם אחד חריג, כאשר הוא בא לפנינו, הוא צריך בית דין שיקבל אותו, אבל אומה שלמה אינה צריכה בית דין. החתם סופר יוצא חוצץ כנגד המאירי. הוא אומר, המאירי הזה זה אפולוגטיקה שאינה ראויה, והוא אומר, התם בבבא קמא בספר אספת זקנים בשיטה מקובצת, הפסק בשם המאירי מצווה למוחקו, כי לא יצא מפה קודשו. או כמו שאומרים, טעות סופר. מי זה הסופר של המאירי? המאירי. אבל על כל פנים הוא אומר, לא יצא מפה קודשו. והוא דעת האומרים לרשע, צדיק באמונתו יחיה, ויעוין בהקדמת בן יוחאי. מה הרמז האפל הזה? אז יש ספר בר יוחאי, אז כך כתוב בשער שלו, מבאר צפונות במאמרי התן האלוקי, הוא מוכיח את אמיתות הזוהר, זה הספר, ופה יש לכם שם המחבר, ויש לו עמוד שלם בכתב רשי צפוף,
עמוד של משהו כמו 1500 מילים, ששם הוא כותב מה שכתבתי בהתחלה, שאקום הכתובים בספר הם הגויים הקדמונים ולא גויי זמננו, זה אמת, זה לא שקר. הגויים שלנו נהדרים ועוזרים לנו והם אנשי אמת ויראי אלוקים. כותב שמה שנמצא בספר של שרה ותלו כדור לעמים העיקרים שבזמננו, ככה אמת, ומי שמשקר הוא בוגד בקדושת קשר עליון בין חברת יצוריו בצדק ויושר. אתה בוגד בחברה האנושית, כי להשם הארץ ומלואה. הוא אמר כי לי כל הארץ, לאום ולאום, גויים וממלכות. אז הוא אומר כל צדיק באמונתו יחיה. על זה אמר החתם סופר, איזה גועל נפש זה, מה זה צדיק באמונתו יחיה? אנשים אומרים לרשע, צדיק באמונתו יחיה. כלומר הם אומרים על הנוצרי, צדיק באמונתו יחיה, שאנחנו סובלנים כלפי כל האמונות. אז יש סובלנות או לא? מן החתם סופר אמר שבשום אופן לא יעלה על הדעת שאנחנו מקבלים אמונות אחרות כדברים לגיטימיים. ומה המאירי? לכאורה מאירי גם אמר, לעמים שלנו יש אמונה. האמונה שלהם מקנה להם זכות להיחשב כגרים תושבים. אומר החתם סופר, זאת אפולוגטיקה זולה, אלה הם דברים שהכניס מי שהכניס, אבל לא דברים שנאמרו ברצינות. הרב קוק באגרות הראייה, חלק א' עמוד צדיתת, יש מכתב נפלא לדוקטור, להלל זיידל, באמת דבר נפלא על כל תפיסת הצדק האלוקית. יש לו שם כמה תפיסות משפטיות מאוד מעניינות בעניין של השבת הוידה והפקר ודיני הנזיקין, והוא כותב דבר שכזה, בשום אופן ועניין אין צדקה לשום אומה בעולם להגביל זכויות חברתה בלא תכלית נשגבת כללית, ועל כן צדקו מליצי ישראל בתביעתם הלא אב אחד לכולנו. אומר הרב קוק, הלא אב אחד לכולנו לא היה הפגנה זולה, לא היה רק לשכנע את הגויים, כלומר הגויים טמבלים הם חושבים, כשאנחנו רואים אב אחד לכולנו אנחנו מתכוונים ברצינות, לא, באמת הדבר הזה הוא רציני, הוא אמיתי, באמת אב אחד לכולנו, באמת אומה אחת לא יכולה לכפות על אומה אחרת שום דבר. זאת אומרת שבעצם אנחנו מקבלים אמונה אחרת, או נימוס אחר, מוסר אחר, אנחנו צריכים לקבל אותו. אז כאשר באים, בא פלוני ואומר, אני אדם מוסרי, אני אדם שמאמין בחוק, בצדק, במשפט, אין לנו שום יכולת לכפות אותו שילך על פי דרכנו, וגם אין לנו טענה עליו שהוא לא אנחנו. כלומר, אנחנו לא נגיד מאחר שאתה לא שומר תורה, סופך להרוג אנשים, סופך לרצוח אנשים, נשים וילדים, ולכן כמו שעושים עם בן סורר ומורה, בוא נהרוג אותך כבר עכשיו, כדי שלא תגיע לדבר הזה אחר כך. לא. כל עוד האנשים מתנהגים בנימוס באשר הוא שם, כאשר לאנשים יש אמונה ויש נימוסים והם שומרים על החוק, אנחנו צריכים לכבד אותם ואין לנו זכות לכפות עליהם שום דבר. והוא אומר, גם אם נאמר כפשוטם של פוסקים אחרים מאשר המאירי, אין בזה בית מחוש, כיוון שיש לפנינו עניין תכליתי. כלומר, מבחינת הלמייסה, אנחנו מקבלים את דברי המאירי כאמיתיים, וכל אמונה וכל נימוס מקובלים עליהם. עכשיו, אני רוצה לדבר על שאלת, על השאלה שדיבר הרב קוק עליה, כי היא באמת השאלה היסודית. היכולת לומר, האמונה שלי נכונה ושלך אינה נכונה. אז היכולת שאני אגיד שהאמונה שלי נכונה והאמונה שלך אינה נכונה בעיניי, זה בסדר גמור. אנחנו רואים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אנחנו רואים בעלינו לשבח שמשתחווים להבל וריק ומתפללים לאל לא יושיע, זה בסדר. השאלה האם יש לי טענות עליך שאתה לא מאמין, האם בתפיסתי אותך לך יש אמונה, לך יש מוסר, לך יש חוק. וזה הדבר החשוב. מה שהרב צחי אמר בשם הרב רבינוביץ', לא, אני תופס אותך כפרא אדם רוצח. עכשיו, אתה אומר שיש לך חוק או לא, חוקי רשע. אבל השאלה באמת, האם זה נכון? האם כשאתה מאמין אחרת ממני, ואתה לאום אחר, האם אני יכול לומר שיש לך, האם בכלל, איך אני מתייחס לאמונה אחרת מההיבט, מראיית אתה, מהראייה הסובייקטיבית שלך? רמוישה פיינשטיין אומר שהדבר הזה, הלגיטימיות של הראייה של אדם את עצמו, כאשר היא ביושר, אני אומר, תשמע, אדם אומר, כך אני רואה את זה,
אני נותן לו את הקרדיט שהוא באמת הוא מאמין כך ביושר, ואני מקבל את מה שהוא אומר לפי תפיסתו. אומר רבוי שדבר מהפכני לא רק לגבי גוי, אלא דבר הרבה הרבה יותר חמור לגבי גוי שבא להתגייר. לא גוי שבא להישאר בגויותו, אלא גוי שבא להתגייר. אז רבוי שהסתיר את זה בדיברות משה בהערות לפרק שביעי על מסכת שבת, לא פרסם את זה בתשובה, הוא התייחס לזה הרבה מאוד בתשובות שלו, הוא הסביר לי את זה באריכות ורצה שאבין בדיוק את מה שהוא אומר, שבצו בעל פה, אחר כך זכיתי להדפיס את הדבר הזה. הוא כותב על גוי, כתוב גר שנתגייר בין הגויים, מביא, כשנודע לו שאסור לעבוד עבודה זרה, הוא מביא על עבודה זרה חטאת, כי הוא היה שוגג, הוא לא ידע שאסור לעבוד עבודה זרה. אז השאלה היא, אז איך הוא התגייר? אז יש כל מיני תשובות, אבל מוישה אומר, אף כשלא ידע מאיסור עבודה זרה, שייך גרות בזה שרוצים להידבק עם ישראל, שהם בעלי מידות טובות וביישנים ורחמנים גומלי חסדים, וכהגרות שבה תמנע פילגש אליפז, שהייתה בת מלכים, אחות לוטן מהרופא האחורי, אצל אברהם, יצחק ויעקב להיגיורי. כלומר, היא לא קיבלו אותה כי היא לא קיבלה מצוות, כך אומרת הגמרא, אבל זאת הייתה טעות. היא הייתה פילגש לאליפז, ומי הבן שלה? הרב צחי דיבר עליו, המלאק, זה הבן שלה. אבל אולי זה דבר נפלא, מה היה אם תמנע, היה צריך לקבל אותה לגיורת. מדוע? כי אם אדם מאמין ברצינות שהמהות הלאומית של עם ישראל הם מידות טובות, אף על פי שאנחנו חושבים שזה לא נכון, ראשית, אולי אנחנו לא מחזיקים מעצמנו כבעלי מידות טובות, ושנית, אנחנו עם מהותנו העיקרית היא האמונה בקדוש ברוך הוא, בעמידתנו בהר סיני, קבלת תרי"ג מצוות, בא גוי ואומר, אני לא תופס אתכם כך, אני תופס אתכם אחרת, ואני רוצה להידבק בכם כפי שאני תופס אתכם, אומר רבוי שמקבלים אותו, גירותו גירות. ולכן הגר הזה נתגייר, וכאשר הוא מתברר לו שבעצם אסור לעבוד עבודה זרה, כלומר עד עכשיו מה הוא עשה? אפילו העניין הבסיסי הזה של עבודה זרה היה חסר אצלו בתפיסת השתייכותו לעם ישראל, אז הוא עובד עבודה זרה, העבודה הזרה לא מעכבת את הגירות, והוא חייב להביא עליה חטאת כשוגג. זאת אומרת שהיחס שלנו אל אדם שאומר, בזה אני מאמין, אני אומר, הוא אומר את זה ביושר, באמת כך הוא מאמין וצריך לקבל אותו. אם כן, מה שאומר המאירי לגבי האמונות של הגויים כאומות נפרדות, לומר שהם בעלי אמונה ובעלי חוקים, בוודאי ובוודאי שזה כך. אז אם כן, צדק אותו בר יוחאי שאומר, צדיק באמונתו יחיה, זאת אומרת, אני יכול לומר את זה גם על הגוי, והחתם סופר, לפחות לפי דעתו של משה, כנראה החמיר יתר על המידה. ואולי באמת נוכל לראות איזושהי השקפה שפותרת את הדבר הזה בחזון איש. חזון איש מאוד מאוד ידוע, אלא שאינני יודע אם אין כמעט מי שלא מכיר את הקטע הזה. בילדותי זה היה חלק אפשר לומר, כל הפעולות של בני עקיבא, הן בשבת הארגון והן לא בשבת הארגון, הדבר הזה שכתב החזון איש, והיה שגור בפינו תמיד, אתם הצעירים, אתם ודאי יודעים מה זה בני עקיבא לפחות, על כל פנים, החזון איש מדבר על דין מורידים, החזון איש זה בהלכות שחיטה, שהשאלה אם אפיקורס קשר לשחיטה. עכשיו, מומר שחיטת משומד פסולה, השאלה מה הדין בשחיטת חילוני, האם שחיטתו של יהודי חילוני פסולה או לא. ושם הוא מדבר על מה? שחיטה שגוי, לא שחיטה בסדר. האם כשגוי שוחט, האם השחיטה הזאת היא פסולה או כשרה? והרעיון של החזון איש מדבר שם באריכות על זה שהמהות היהודית היא מהות דתית, ומי שבחלל שבת בפרהסיה, או אפילו אינו מאמין בשחיטה בלבד, מוציא את עצמו מכלל ישראל לגמרי או חלקית, אבל הוא אומר, אבל, עכשיו תראו את האבל שהוא אומר. הנקודה של משומד, צריכים להשמיד אותו, לא לכן הוא נקרא משומד, אבל הדין הוא שמורידים אותו ולא מעלים, והרמב״ם כותב שהמשומד והמין והאפיקורס גרוע מן הגוי.
ולכן מורידים אותו, מסבבים לו את המיטה. אומר החזון איש, מתי זה? בזמן שהשגחתו התברך גלויה, כמו בזמן שהיו ניסים מצויין ומשמש בת קול, וצדיקי הדור תחת השגחה פרטית הנראית להן קול. והכופרים אז הוא בנלוזות מיוחדת בהטיית היצר לתאוות והפקרות. אז ביאו רשעים גדרו של עולם, שהכל ידעו כי הדרכת הדור מביא פורענויות לעולם, מביא דבר וחרב ורעב בעולם. אבל בזמן האלם שנחרטה האמונה מדלת העם, אין במעשה הורדה גדר הפרצה, אלא הוספת הפרצה. שיהיה ביניהם כמעשה השחתה ואלימות. וכיוון שכל עצמנו לתקן, אין עדי נוהג בשעה שם בו תיקון, ולנו להחזירם באבותות אהבה ולהעמידם בקרן אורה במה שידינו מגעת. אני תמיד אומר שמבית תורה היא מקובלת מימרה, איך אומרים, תמיד ביידיש זה נשמע יותר טוב. אנחנו מתווכחים בינינו, אז מה נעשה? אז שאלה מה להתווכח, שיהיה כבר כמו שאני אומר. והשאלה באמת היא שאלה של, כאשר אני אומר שכולם בסדר וצדיק באמונתו יחיה, אז איך חיים? אז כל אחד חי באמונתו, אז אני אומר שכל אדם ישר, שאני אומר שהוא מאמין ברצינות ומאמין ביושר, אני מייחס לו את היושר, אתה יודע את הקרדיט, שהוא אדם ישר והגון, אז מה קורה? אז מה אם לתקן עולם במלכות שדי? איך הדבר הזה יקרה? איך יהפוך הקדוש ברוך הוא שפה ברוע אל עמים לקרוא בשם השם? אומר החזון איש, הדבר הזה יבוא בצורה של התגלות. הבעיה לא תיפטר במלחמה ולא תיפטר באלימות, וגם אם נשים את כל האפיקורסים לבור, לא זאת תהיה הדרך ניצחון. כלומר, אנחנו לא מצווים לזרוק את האפיקורסים לבור עד שאנחנו נשאר לבד בעולם וכך נצליח. אלא הוא אומר, הרעיון הוא אחרת. יש התגלות, ואז כשישנה התגלות משמשת בת קול, וכולם מגיעים בהכרה הפנימית אל האמת. זאת אומרת, יש מצב אוטופי, מצב עתידי, מצב שאנחנו מייחלים אליו, שהאמת יתגלה ואז כולם יכירו באמת, ואז כל אחד ישליך את אלילי כספו ואלילי זהבו, ויקרא בשם השם. עכשיו ממילא צודק החתם סופר בתפיסה האידיאלית הזאת. לומר שתמיד צדיק באמתו יחיה, והאמונה שלו לגיטימית כמו האמונה שלי, אז אני כופר בקדוש ברוך. לומר שאני צודק ואני צריך להרוג אותו, גם זה לא נכון. לומר שהוא לא בסדר כאשר הוא לא מאמין באמונת האמת, גם זה נכון. אלא מה? כדי שהוא לא יהיה בסדר מבחינתו, צריכה להיות התגלות שבאמת אני אומר, הוא עוצם את עיניו, לא רק שעוצם את עיניו, הוא מרשיע כנגד העובדות הברורות שהוא רואה בעיניו. והדבר הזה הוא בעצם פלורליזם המחשבתי, האפשרות שאדם מאמין במה שהוא מאמין ואני מאמין במה שאני מאמין, איך הדבר הזה יוכל להיפטר? אך ורק כשתהיה הופעה, תהיה בת קול, יהיה בירור גמור של האמונה, ואנחנו מאמינים שזאת תהיה אמונה שאנחנו מאמינים בה. זאת אומרת שבעצם הכל נכון ואין צורך אולי למהלך הזה, אין צורך בשום אפולוגטיקה. שור של ישראל שנגח שור של גוי, באמת לא צריך, הוא רשע גם הוא. אבל על מה מדברים פה? אנחנו לא מדברים פה על העמים של פעם, בכלל לא. הגמרא מדברת בהיבט האידיאלי, וזה נכון. מי שאומר, אני הולך נגד הקדוש ברוך הוא, כשאורו מופיע, והוא, הקדוש ברוך הוא מופיע על עם ישראל, וכל העמים קוראים בשם השם, מי שהוא רשע ולא מאמין בקדוש ברוך הוא ומורד, בוודאי שצריך להילחם בו בכל דרך אפשרית. אין לו זכויות משפטיות, אין לו צדק, האדם הזה הוא מזיק, הורס את העולם וצריך להיפטר ממנו, הוא פורע את החוק, צריך להעמיד אותו בפני בית הדין הבינלאומי כדי שיבאר אותו מן העולם. אבל כל עוד הדבר הזה לא קיים, על זה לא דיברנו, זאת אומרת, אני חושב שיש פה דבר נפלא. הדברים שנאמרו בגמרא והדברים שיש להם גם מקור בתורה ובנביאים, לא נאמרו על פעם, אלא נאמרו הפוך, נאמרו אל העתיד, נאמרו כדברים אמיתיים. מה שכתב המאירי נכון, ואפילו אמרנו זה נכון גם לגבי ישראל, והדבר הוא נכון שכאשר אתה לא יכול להוכיח לאדם שהוא טועה, למה תאמר שהוא מבחינתו איננו בסדר? אז לכן יש לי זכות לטבוע ממנה, אני לא יכול לומר אתה רשע ולכן מותר לך להרוג, זה תפקידך בעולם להרוג. כן, כמו שביאליק אמר עשיו גוי, אלא אתה חייב לשיטתך, כמו שבאו והפגינו לשיטתך, אסור לך להרשיע. ואם אתה מרשיע לשיטתך,
אז שוב, יש בית דין בינלאומי. אז בית הדין הבינלאומי, מה הוא יכול, למה הוא ישמש? כאשר אנשים רשעים ועושים שלא כדין והורגים ורוצחים, כאשר ברור על פני השטח שדבר הזה הוא רשעות, ולעתיד לבוא, כאשר תתגלה האמת, אז בוודאי, מי שימרוד במה שיתגלה, ודאי שאיך כותב החזון איש, אז הוא מלוזות ואז היה ביאור הרשעים גדרו של עולם. כלומר, אנחנו סבלניים עד שלב מסוים. בשלב שהאמת נגלית, ביאור הרשעים הוא גדרו של עולם.